אני יואב, אני אחראי על כל הצד הטכנולוגי ב-V15. בשנים שביבי בשלטון, אנחנו במין סיטואציה כזו שכל שבוע נראה כמו השבוע הכי גורלי במדינת ישראל, כי זה תמיד נראה כאילו זה הסוף. אולי אפשר להגיד שהוא פוליטיקאי טוב, אבל הוא פוליטיקאי טוב בכל הדברים הרעים של להיות פוליטיקאי טוב. אני גם רואה איך חופש הביטוי הולך ונפגע, ואני גם רואה איך היכולת שלי להמשיך להתקיים כאן, לקנות דירה ולהקים כאן משפחה, זה משהו שהולך ונעשה יותר ויותר קשה. המדינה הגיעה למקום כל כך נמוך וכל כך קשה לחיות כאן, מגיע לישראלים את הזכות לקבל מדינה אחרת. תשמע, אני לא מעריץ של אף אחד מהפוליטיקאים, פוליטיקה זה משחק של מה הכי פחות גרוע, ובהתחשב במה שיש לנו עכשיו, אז יש הרבה דברים שהם הרבה יותר טובים. אז אני מציע לך להסתכל על החקיקה שמפלגות כאלה ואחרות אשכרה מחוקקות. תראה שהליכוד היא מפלגה שפשוט לא משרתת את העם, ואף אחד מהחוקים שמעבירים, הם לא חוקים שטובים לא לך ולא לי ולא לאף אחד במדינה הזו, חוץ מאולי ל-15 או 20 עשירים מפלגים. אני חושב שזה פסיכי שביבי בוחר עכשיו בפעם הרביעית, והוא לא עשה כלום בשביל אף אחד. בארוחות שישי זה עניין טעון, אבל אני חושב שמשנה לשנה גם ההורים שלי כבר שינו צד, ולאט לאט גם הדודים וגם סבתא. אני לא אומר להם במה לבחור, אני רק אומר להם, בואו תחשבו על זה מחדש, ותגידו בעצמכם מה יותר מתאים לכם. ברגע שהם מבינים את זה, אני חושב ש-V15 זה סוג של בית בשבילם.